השבת פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואני חרפך בעבדך כי כמוך כפרעה. האמת שהסיפור הזה של האחים ויוסף, זה סיפור לא מובן בכלל. כל הסיפור הזה, אתה יכול לשאול עליו כל כך הרבה שאלות, לא מובן בכלל כל הסיפור מתחילתו ועד סופו. אין בו הבנה, אין בו שום... לא מצליחים להבין מה רוצים פה, מה קורה פה. אז אני אסביר טיפה את השאלות, נשאל את השאלות קצת, נספר מה היה, נספר מה קרה, וננסה להגיע לאיזושהי הבנה. דבר ראשון, יוסף הצדיק, כבר שבוע שעבר, אומר לאחים, אתם מרגלים אתם. וכיוון שאתם מרגלים, תוכיחו לי שאתם לא מרגלים. אומרים לו, אנחנו לא מרגלים. תוכיחו לי שאתם לא מרגלים. אז אומרים לו, מה זאת אומרת, איך נוכיח לך? אנחנו כולנו בני איש אחד. אנחנו בני איש אחד אנחנו. ושאנחנו הגענו פה 10, כי אנחנו, ברוך השם, משפחה מרובת ילדים. וכל אחד אני צריך לזכור שהם, חלקם כבר בני 40, גם הם בעצמם כבר בעלי משפחות. יהודה כבר הספיק להתאלמן ולאבד 2 בנים. והם כבר גדולים, אנשים גדולים. אז הוא אומר, טוב, אבל יש לכם בן אח אחד קטן, אז תביאו אותו גם כן. למה הוא לא אמר, תביאו גם את אבא שלכם? אם אתה רוצה לראות שהוא לא מרגלים, תביאו גם את האבא. לא, תביאו רק את אח שלכם. פה כבר מתחיל להיות איזושהי בעיה. טוב, בסדר, קורה כל הסיפור, מביאים את האח. מביאים את האח, ויהודה כמובן צריך לקחת עליו ערבות, כדי שיעקב אבינו יסכים לשחרר אותו. וסך הכל מדובר בילד בן כמה? בן 30. היום ילדים בני 18, ההורים שלחו אותם לעזה. נלחמים בסג'איה עם טובי המחבלים, עם טובי המרצחים, עם מח שמם ובית זכרם. וההורים לא מפחדים, שולחים. אומרים, אין מה, צריך להילחם, צריך זה. פה יעקב אבינו פתאום ילד בן 30, יש לו 10 ילדים. הילד בן 30, הוא מפחד עליו, שלא וקראו אסון בדרך, והוא רתם את צבתי ברעה שאולה. יש לו 10 ילדים. הלו, הבן אדם בן 30 עם 10 ילדים, איש בעל בעמיו. מה, היום אתה שומע, היום אומרים לך בשידוכים, שאנשים היום בתל אביב, בשידוכים, אז אומרים להם, אתה גר אצל אמא שלך, אתה גר אצל אבא שלך, אצל מי אתה גר? הוא אומר, אל תגיד שאתה גר אצל ההורים. אתה גר אצל ההורים, זה סימן שאתה לא מספיק בשל כבר. ילד בן 30, אבא שלו אמר לו, אדוני, אל תלך למצרים כי קרה אותך אסון. אדוני, אני אבא כבר ל10 ילדים, תשחרר, כבר גדלנו. יצאנו מה פתאום יעקב אבינו כל כך מתנגד על בנימין? אז טוב, אז כמובן חז"ל אומרים, וגם כתוב בתורה, החז"ל מסבירים את מה שכתוב בתורה, שיעקב אבינו מפחד, כי יעקב אבינו אומר, תראה, אלה משפחה למודת אסון. אבל יש בזה עוד הסבר טיפה יותר עמוק, כמובן. ואז, כאשר משתחררים מיוסף, טוב, הגיעו ליוסף, יושבים אצל יוסף, יוסף הצדיק כבר רואה, יופי, הנה, הבאנו לך את אחינו בנימין. זהו, נרגעת, אנחנו לא מרגלים, הכל בסדר. עוד פעם הסיפור הזה עם הגביע. שולח לו גביע, שם לו את הגביע באמתחת בנימין, ומוצאים ואומרים, למה עשיתם רעה תחת טובה? למה שנמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ינחש בו אדוני, והוא נחש בו, הרי אותם אשר עשיתם, הלא זה שישתה אדוני בו. טוב, אומרים לו, מה הם אומרים לו? הם אומרים לו, אשר יימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. זאת אומרת, הם אומרים, אדוני, אנחנו מוכן, כן, אתה צודק, אם יימצא הגביע, אז אנחנו, זה שממצאים אצלו את הגביע, אחד דינו להמית. ואנחנו גם נהיה לאדוני לעבדים. זאת אומרת, הוא אומר, הם חרצו את הדין. הוא אומר להם, לא. מי שאתם תהיו נקיים, ומי שימצא איתו יהיה לי עבד, לא ימות. יצא כביכול הכי פייר שבעולם איתם. אמר להם, מה אתם רוצים? מי שימצא אצלו את הגביע. מחפשים, מוצאים אצל בנימין. רק סתם שאלה. מה הוא שם להם בסקים? אתם זוכרים מה הוא שם בסקים? כסף. ויצב את אשר על ביתו לאמור, מלא את אמתחות האנשים אוכל כאשר יאכלון שאת, ושים כסף איש בפי אמתחתו. ואת גביע הכסף תשים בפי אמתחת הקטון, ואת כסף שברו. ויעש כדבר יוסף אשר דיבר. על הכסף מישהו מדבר אחר כך שהכסף אצלהם בסקים? אף אחד. בפעם הראשונה שמו כסף אצלהם בסקים, ויחרדו איש אל אחיו לאמור,
מה זאת עשה אלוקים לנו? ונכנסו ללחץ, ונכנסו לפחד, ומה יהיה? ואנחנו יחשדו בנו גנבים, מהר החזירו את הכסף, ואמרו, החזרנו את הכסף. פה אין שום דיבור על הכסף. איך יכול להיות הדבר הזה? באמת זה פלא גדול. ראיתי שהמפרשים מסבירים, שלכן כתוב, וימהרו ויורידו איש תחתו ארצה, ויפתחו איש תחתו. הוא אמר להם, רק תפתחו את המתחות, אל תסתכלו מה יש בפנים, אל תחפשו. למה? כביכול הוא אומר להם, אני חושד בכם שתעלימו עכשיו, תוך כדי החיפוש, אתם תעלימו את הגביע. אז אני רק מבקש כל אחד בבקשה להוריד את התיק לרצפה, לפתוח. ארזת לבד? כן, ארזתי לבד, יופי, תפתח, אנחנו רוצים לראות. פותח, מה כתוב? ויחפש. מי זה ויחפש? רק מנשה, שהוא האיש ששלח יוסף, רק הוא חיפש. למה? כדי שלא יראו את הכסף. אם הם יראו את הכסף, הם מיד יבינו שיש פה תעלול, הם יעלו על התעלול. ויחפש, הוא חיפש. ולכן אין פה שום מזכור על הכסף שנמצא. מיד כאשר מצאו את הגביע, כל אחד סגר מהר את התיק, ויעמוס איש על חמורו וישובו העירה. לא היה להם זמן להתחיל להסתכל עכשיו בתיקים עוד פעם. ולכן גם הדבר קרה מיד איך שהם שולחו. ישר שהם שולחו. הם עוד לא הספיקו לצאת מהעיר, ומיד הוא הגיע. יצאו מהעיר וישר הוא הגיע. למה? כדי שלא ימצאו את הכסף. שלא יראו את הכסף. יראו את הכסף וישר יתחילו לקשר דברים. טוב, בכל אופן אבל מוצאים אצל בנימין, ואז חוזרים חזרה ליוסף הצדיק. בהתחלה אומר לו יהודה, מה נאמר לאדוני, מה נדבר, מה נצטדק, האלוהים מצא את עוון עבדיך. אומר לו, תשמע, אין לי מילים. אין לי מילים, צודק, אנחנו לא בסדר. יופי, מצוין, ככה זה דיבור טוב, נכון? פתאום אנחנו פותחים את פרשת השבוע, ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, דבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, והליך הרפך בעבדך כי חמוך כפרעה. חז"ל אומרים, פתח עליו ב700 קמ"ש, יהודה על יוסף, אומר לו, אתה ופרעה, שתיכם אני אוכל אותם בארוחת בוקר, עם מלח. הוא אומר, מי אתה בכלל? אני מתחיל לדבר איתו בצורה, אומר לו, תקשיב, הייתה לי סבתא, קראו לה שרה. היא הייתה אצל פרעה, פרעה רצה לעשות לה משהו, וינגע השם את פרעה על דבר שרה אשת אברהם. חטפה מכות. תדע לך, אבא שלי אמר כללה שהיא לחינם על אשתו רחל, מתה. אל תתחיל איתנו. אמר לו את זה בצורה הכי ברורה שיש, כמו שמדברים בשכונה. אמר לו, סתכל לי בלבן של העין, וחביבי, לא להתחיל איתנו. כתוב שיוסף הצדיק התחיל לפחד. יותר מזה, חז"ל מביאים אחד המדרשים, במדרש רבה חז"ל מביאים, שיהודה נתן שאגה עצומה, עד שחושים בן דן בארץ ישראל שמע את השאגה. שמע חושים בן דן את השאגה בארץ ישראל, ומיד תפס את הטיסה הראשונה מישראל למצרים, ובא. זאת אומרת, הולך להיות פה קרב. כתוב שיהודה אומר לנפתלי, לך תבדוק כמה שווקים יש. בדק, חזר, אמר לו 12. אמר לו, אני 3, אתם כל אחד. אמר לו, אדוני, אנחנו הורדנו את שכם. 2 אחים אצלנו הורידו את כל שכם. על מה? על בת דינה, ותצא דינה לראות בבנות הארץ. 2 האחים שלי כיסחו את כל שכם, הורידו את כל שכם. אתה עכשיו רוצה לקחת את בנימין, חשדו ביוסף, שאולי יוסף רוצה אותו בשביל משכב זכור. חשדו שיוסף רוצה את בנימין משכב זכור. על זה, לא רק שנוריד את כל שכם, אנחנו נוריד את כל מצרים ואת כל מה שאתה רוצה, את כל הערים הכי טובות. אנחנו נוריד הכל. אני לא מבין. לפני דקה אתה דיברת. אתה אמרת מה נאמר לאדוני, מה נדבר ומה נצטדק. אמרת לא מתאים, אתה צודק, אנחנו לא בסדר. האלוהים מצא את עוון עבדיך. אנחנו לא טובים. טעינו, נשלם. הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. כולנו עבדים לך. פתאום יוסף בא לקראתו, ויוסף אומר לו, חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. פתאום משתנה כל הדיבור. כל השיחה משתנית מן הקצה אל הקצה. פתאום זה נהפך להיות מלחמות, פתאום נהפך להיות קרב, ונהפך להיות דבר כזה. מה קרה? מה כל כך, מה השתנה? מה הוא אמר לו דבר לא בסדר? הפוך. יוסף הצדיק בא לקראתו. והם עכשיו נלחמים בזה. הפוך. היה צריך להיות שעכשיו צריך להגיד לו, תודה רבה, אתה צודק, ולדבר איתו יפה. באמת, יש בחז"ל שבאמת יהודה דיבר יפה. וגם את הדברים הקשים מנסים להסביר את זה בצורה יותר יפה. אבל הפשט הפשוט, גם מה שרש"י מביא, שהוא דיבר איתו קשות. מכאן אתה למד שדיבר אליו קשות, אומר רש"י.
וחז"ל אומרים, למה באמת, ככה גם אור החיים מביא, למה באמת הוא ויגש אליו, למה הוא ניגש? יש גמרא במסכת עבודה זרה, דף י' הגמרא מביאה, שהיה קיסר אחד שהיה שונא את עם ישראל. והוא בא, אסף את כל השרים שלו, להתייעצות לקבינט המדיני-ביטחוני, התייעצו, אומר מה התייעצות? אומר, תגידו, מי שיש לו רגל אחת שיש בה מוגלה, מה יעשה? יסבול וישאר עם הרגל, או יקטע את הרגל ויחיה? אמרו, לא יקטע את הרגל ויחיה. אמר להם, אם ככה, כל היהודים פה, הם מבחינתי כמו, ככה הוא אמר, עפר לפה שלו, וככה אמר, הם מוגלה, אני רוצה להוריד אותה, וככה אנחנו נחיה. הרי זה תמיד היה. הקטע היהודים ואתה מציל את הכל, את כל הממלכה אתה מציל. תמיד היה, כל פריט שרצה, היו צעריה לראש, אומרים חז"ל, כל מי שמצר לישראל נעשה ראש. אז הוא רצה לעצר לישראל, כדי להיות ראש. אנחנו רואים זה עד היום בימינו, לצערנו. אז בא קטיע בר שלום, הוא היה גם כן שר אחד אצלו. והוא אמר לו, תקשיב, אתה טועה פעמיים. פעם אחת, בגלל שאתה אומר שאתה תצליח להוריד את המוגלה. יש מוגלה שאפשר להוציא, יש מוגלה שאי אפשר להוציא. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, הקדוש ברוך הוא פיזר את עם ישראל בארבע רוחות השמיים. אי אפשר לארבע רוחות השמיים להתקיים ללא עם ישראל. אז לא יעזור לך, אתה לא תצליח. לא ניגשים לניתוח שאין אפשרות. ושתיים, הוא אמר לו, יש לי סיבה נוספת להגיד לך שאל תעשה את זה, כיוון מה הוא אמר לו שם? אמר לו, יגידו שאתה מלכות קטיעה. יגידו שאתה מלכות מלך, שהמלכות שלו לא מלכות שלמה. זה לא יפה, זה פוגם במלכות. כל המושג של מלכות זה השלמות, זה הדבר השלם. דבר שהוא קטוע, זה לא מלכות שלמה. אז אמר לו, שתי הסיבות הללו, לא כדאי לך להרוג את היהודים. אמר לו המלך, אתה צודק, דברים טובים אמרת, אבל יש לנו כלל, כל מי שמנצח את המלכות, צריך להרוג אותו. מי שמנצח את המלך, אפילו אמר סברה נכונה, אפילו אמר דבר נכון, צריך להרוג אותו. וכך באמת היה. שלחו אותו להריגה. כתוב שבשעה שנשלח להריגה, בא אליו איזה מישהי אחת, מטרונית אחת, אמרה לו, אתה לפחות תעשה ברית מילה, שתהיה שייך לעם ישראל. אז כתוב שהוא עשה ברית מילה, ועשה ברית מילה לעצמו בדרך שהוא הולך להריגה, וציווה את כל נכסיו לרבי עקיבא. הבחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, זהו, שנכנס לגן עדן. קטיע בר שלום, ולכן כתוב, חז"ל לומדים עליו פסוק, שהוא יוצא מגדר השרים של אדום שהם אין להם חלק לעולם הבא. אתה רואה שמי שמנצח מלכות, מה דינו? מיתה. היה גם סיפור כזה, הגמרא מביאה בסנהדרין, עם רבי תנחום, שגם כן היה ניצח את המלכות בוויכוח, ואמרו לו, אוקיי, ניצח, מה היה שם? אמר לו אותו קיסר, אמר לו, בוא תהיה, למה אנחנו שתי עמים, וכל הזמן אנחנו רבים, ויש אנטישמיות, בוא נהיה כולם עם אחד, ולא יהיה אנטישמיות. אנטישמיות זה לא טוב. אמר לו, אתה צודק, בסדר גמור. טענה טובה, אמר לו, אבל מה, אנחנו כבר מעולים, אנחנו לא יכולים לתקן את הברית. זהו, עשינו כבר ברית, מה נעשה? בשביל שאתם תהיו כמונו, אתם צריכים תהיו כמונו לאימול. הלך בשיטת שמעון ולוי. אמר לו, תהיו כמונו לאימול. אתה רוצה להיות כמונו, נכון? עם אחד. אין ברירה, בשביל שתהיו כמונו, אתם חייבים לעשות ברית מילה. אמר לו, ניצחת אותי. אבל מי שמנצח את המלך, צריך להרוג אותו. מה עשו? זרקו אותו לבור של חיות. חיות רעות. זרקו אותו לבור של חיות רעות ולא נגעו בו. לא נגעו בו החיות הרעות. היה שם איזה כופר אחד, אמר לו, תשמע, הם לא רעבים מספיק. הבאת לו אמסטפים שהם שבעים, אז הם לא אוכלים אותו בגלל זה. אמר לו, כן, הם לא רעבים, בוא נבדוק. זרקו את הכופר הזה לתוך הבור, ומיד נפלו עליו כל החיות הרעות, אני יודע, אמסטפים שם, עשו בו מטעמים, וראו שזה באמת היה בגלל שרבי תנחום היה איש גדול. בכל אופן, אנחנו לומדים בשתי הסיפורים הללו, שהאדם שמנצח מלך הוא בבעיה. יהודה יודע, עכשיו אני אנצח את המלך, גם אם אני לא אנצח אותו, זאת אומרת, אם הוא יצדק יוסף, אז מה נפשך? אז הוא יצדק, אז מה אני אדבר? ואם אני אנצח אותו, אז אני חייב מיתה בגלל שניצחתי אותו. מה עשה יהודה? ויגש אליו יהודה. אמר לו, בוא נדבר בצד.
בואו נלקח אותו הצידה, למה? כי מתי הבעיה שהמלך חייב להרוג את מי שמתי? כאשר מנצחים אותו בפני השרים. אבל כאשר אתה לוקח אותו לצד, אתה מדבר איתו בצד, בארבע עיניים, אז זה אין בעיה. לכן כך אומר אור החיים הקדוש, לכן ויגש אליו יהודה ויאמר, ידברנה עבדך דבר באוזני אדוני, שלא ישמעו אף אחד, שרק אתה תשמע. אז יהודה לוקח את יוסף, מדבר איתו בצד. מה מדבר איתו? מלחמות עולם. תגידי, למה אתה רוצה להילחם איתו? מה הוא עשה? סך הכל הוא ביקש לעשות איתכם חסד. אמר, חלילה לי מעשות זאת. אתם הצעתם שכולם יהיו עבדים. חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר נמצא הגביע בידו, יהיה לי עבד ואתם עלו לשלום אל אביכם. הכל בסדר, מה? תביא לי את הילד ושלום על ישראל, תלך הביתה. ודבר נוסף, שאלה נוספת אני אשאל אתכם, שהיא שאלה פחות, את השאלה הזאת היא הרבה שואלים, כל המפרשים שואלים את מה שהצגתי. את השאלה הבאה פחות שואלים. תגידו לי, איפה בנימין בכל הסיפור? לא פוצה פה ומצפצף. הוא נשוא המשפט, הוא לא מדבר. יהודה מדבר, צועק, והם קוראים סמלותם. איפה בנימין? תגיד מילה. תגיד, אני גנבתי, לא גנבתי, תגיד משהו. לא מדבר כלום. הוא לא יודע לדבר, הוא צריך את יהודה שידבר. אבא ל10 ילדים לא יודע לדבר. כבר רב עם ביטוח לאומי 10 פעמים כדי להוציא מהם משהו. הוא לא יכול עכשיו, לא נשאר לו משהו להגיד משהו, מילה אחת ליוסף. רק יהודה צועק וצועק וצועק וצועק, ובנימין שותק, כלום. בנימין זאב יטרף. בנימין יש לו כוח של לטרוף. נו, למה הוא לא מדבר? איפה הוא נעלם בכל הסיפור? רק יהודה מדבר. בנימין לא שומעים עליו. כתוב שחז"ל אומרים שיוסף הצדיק באחד הזה אומר ליהודה, אתה יש לך פה, אתה מדבר יותר מדי. מה קרה אתה מדבר יותר מכל האחים שלך? ככה אומר לו, אתה פתית הרבה. אתה מדבר הרבה. מה אתה מדבר כל כך הרבה? אומר לו יהודה, כי אני עבדך ערב את הנער. אני ערבתי את הנער, לכן אני מדבר יותר מאחרים. אז זה ניחא, למה הוא מדבר יותר מראובן? למה הוא מדבר יותר משמעון? למה הוא מדבר יותר מיששכר ומזבולון וכו', מכל השאר השבטים? אבל למה בנימין לא מדבר? דבר, תגיד משהו. תגיד, אדוני, אני לא גנבתי. שמו לי את זה בזה. למה אתה לא טוען שום טענה? שום כלום, שותק. וגם, דבר נוסף זה, אנחנו רואים שיוסף הצדיק מפלה את בנימין לידם. חז"ל אומרים מסכת מגילה, וכי ייתכן שבדבר שנכשל באותו צדיק, אז הוא יקשלו זרעו? מה זה? כתוב שבגלל 2 סלעים כלי מילת, שנתן יעקב ליוסף, יותר מהאחים שלו, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. לעולם אומרים חז"ל, לעולם, אל יפלה אדם בנו בין הבנים. עשית בר מצווה לבן שלך, תעשה אותה בר מצווה לבן השני. עשית יום הולדת לבן שלך, תעשה אותו יום הולדת לבן השני. הבאת להוא חולצה ב50 שקל, גם להוא חולצה ב50 שקל. החלטת לקנות לו אדידס ב700, תקנה גם להוא אדידס ב700. אל תפלה אף פעם את הבן שלך בין הבנים. למה? אם אתה מפלה, אתה מתחיל לגרום קנאה ושנאה. והקנאה ושנאה, זה יכול להגיע חס שלום לדברים גרועים, עד כדי כך שראינו שהתגלגל הדבר וירדו אבותינו מצרימה. היו צריכים אבותינו לרדת מצרימה בכל מקרה. אבל התגלגל הדבר על ידי יוסף הצדיק שהאחים שלו קינאו בו. על מה קינאו בו? על כתונת פסים שנתן יעקב ליוסף יותר מהאחים. הייתה שם קנאה. הקנאה הזאת היא עוררה. כמובן שעל הקנאה הזאת התלבשו הרבה דברים, התלבשו הרבה רעיונות, אבל הבסיס לכל הדבר היה קנאה. והקנאה הזאת היא עוררה את האחים, והאחים מכרו את יוסף למצרים, ובדבר הזה הפסדנו וקיבלנו גלות. אז אומרים, אז תגיד לי, אז אתה יוסף הצדיק סובל, ממה אתה סובל? בגלל שאבא שלך נתן לך חליפה של ורסאצ'ה, נתן לך כתונת פסים, משהו מיוחד, לאחרים הוא נתן להם לקנות בשוק רמלה לוד, ולך הוא קנה איזה בגד מיוחד, נכון? אז אתה, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך גם כן להמשיך עם אותה אפליה, או שאתה צריך לשנות את האפליה שלך? לכאורה אתה לא צריך לעשות את אותה אפליה, אתה צריך לחשוב לפני שאתה עושה את זה. מה היה צריך לעשות? היה צריך לתת לכולם אותו דבר. מה הוא נתן? הוא נתן כבר בשבת שעברה, כתוב שהוא נתן, וישא מסעות מאת פניו עליהם, ותרב מסד בנימין למסות כולם 5 ידות, וישתו וישכרו עמו. לבנימין הוא נותן פי 5 מכולם. אחר כך גם פרשת השבוע, הוא אומר אצלנו אחר כך, אחרי שכבר מתגלה יוסף לאחים, ויושבים כולם וזה, הוא נותן להם
לכולם נתן לאיש חליפות צמלות, ולבנימין נתן 300 כסף ו5 חליפות צמלות. לכולם הוא נתן חליפות צמלות, ולבנימין הוא נותן 5 חליפות צמלות. מה קרה? אומרים חז"ל, לא, אל תחשוב, לא, יוסף יודע שאסור לעשות אפליה. מה אמר יוסף? רמז יוסף לבנימין, תדע לך בנימין אחי הצדיק, יוצא ממך ילד שקוראים לו מרדכי, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת וחור, עטרת זהב גדולה, ותכריך בוץ וארגמן. כמה זה? 5. אמר, אני אתן לך 5 חליפות צמלות, כנגד מה שיבוא בעזרת השם נכדך, בן נכדך, נכד נכדך, ויציל את עם ישראל ויצא מלפני המלך בלבוש מלכות, שהלבוש מלכות כולל 5 חליפות צמלות, רמז לו על זה שיצא ממנו. תגיד לי, עכשיו אני שואל אותך שאלה. אנחנו יושבים, מגיע המלך ומחלק מתנות. נותן מתנות לכולם. ועכשיו הוא נותן מתנות, לי הוא נותן 1, לך הוא נותן 1, לא הוא נותן 1, פתאום ל1 הוא נותן 5. מן הסתם, ישר מעורר קינה. אבל עכשיו הוא אומר, לא, אל תקנו. אתה יודעים למה אני נותן לו 5? כי ממנו יצא מרדכי שילך לפני המלך בלבוש מלכות. אז עכשיו אנחנו לא נקנה, עכשיו אנחנו נקנה פעמיים. עכשיו אנחנו נקנה פעמיים. מה הוא רוצה ללמוד? מה הוא מביא למרדכי? 5 חליפות עכשיו. מה קשור מרדכי? עכשיו אתה מכניס פה לסיפור. תן לו חליפה אחת, אחרי זה סגור איתו בצד איזשהו סיפור, אני יודע מה תעשה. נותן לו 5 חליפות, זה 5 חליפות בזמנם, זה 5 חליפות, זה משהו מיוחד, זה כל חליפה. אדם שקיבל סיכה ממלך, הוא הולך עם זה 70 שנה עם הסיכה. שם את הסיכה פה, זה המלך. אדם שקיבל חליפה מהמלך, וואו, זה חליפה של המלך, זה 5 חליפות. הולכים איתם בצורה... טוב, אז זה באמת לא מובן הדבר הזה, איך הוא נותן לו, עושה פה אפליה עם בנימין. אז בשביל באמת לגשת לדבר, צריך באמת לראות עוד נקודה. יהודה לוקח ערבות על בנימין. כי עבדך ערב את הנער מי מביא לאמור, אם לא אביאנו אליך וחטאתי להביא כל הימים. ויהודה לוקח ערבות על הנער, וחז"ל אומרים שהסיבה שהוא כל כך לוקח ערבות על הנער, כי הוא אומר, אולי ימחל הקדוש ברוך הוא לי על החטא הזה שעשיתי במחירת יוסף. הרי מי מכר את יוסף למצרים? יהודה. יהודה אמר, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. לכו ונמכרנו לישמעאלים וידנו על תאיבו. כי אחינו בשרנו. אמר יהודה, מה פתאום אנחנו נהרוג אותו? לא, אין טעם להרוג אותו. בואו נמכור אותו, ובכל מקרה במצרים שם הוא לא ימלוך. הרי מה הוא חולם כל הזמן יוסף הצדיק? שהוא יהיה מלך ואנחנו נשתחווה לו. לא יקרה. למה לא יקרה? כי במצרים יש להם חוק. החוקה אומרת שבשביל להיות מלך אתה חייב להיות מיוחס. ואם אתה ממשפחה של עבדים, אתה לא יכול להיות מלך. זה מה שגם אמר שר המשקים שבוע שעבר לפרעה, מה הוא אמר לו? נער עברי עבד. הוא אמר לו, אין לך, כאילו לא יכול לעלות לגדולה, לא ראוי לגדולה. אז אמר יהודה, מה בעיה? בוא נמכור אותו למצרים, ואז ונראה מה היו חלומותיו, עכשיו בוא נראה איזה חלומות, מה יתגשם. ואנחנו הרווחנו את שלנו, והוא, למה שימות? בכל זאת, אחינו בשרנו, למה שימות? זאת אומרת, יהודה הציל אותו מהאחים, אבל מצד שני, הוא זה שגרם את המחירה של יוסף. אומר יהודה, עכשיו אני רוצה מחילה על העוון הזה, כי הרי הבינו האחים, אבל אשמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו. ולמה יהודה דווקא? כתוב שהאחים הורידו את יהודה מגדולתו, וירד יהודה, שהורידו את יהודה מגדולתו. למה? כי אמרו לו, אתה מלך, אם אתה היית אומר, היינו שומעים בקולך. לא אמרת, אנחנו לא שומעים בקולך, אז אתה אמרת לנו למכור, מכרנו, אבל אם היית אומר לנו לא להחיות אותו, היינו מחיים אותו. כי הוא מלך יש לו כוח. אומר יהודה, עכשיו אני קיבלתי עונש. למה? עכשיו ירד מגדולתו. אני רוצה להחזיר את המלוכה, רוצה לחזור להיות מלך. בשביל לחזור להיות מלך, הוא חייב לחזור בתשובה שלמה שהקדוש ברוך הוא יקבל את תשובתו. איפה יכול לקבל את תשובתו? אם עכשיו אני אלחם על בנימין. ככה אומר יהודה. לכן יהודה ניגש וערב על הנער, בדווקא הוא ערב על הנער. לכן הוא אמר, אני ישב והנער יעל עם אחיו. הוא אומר, אני ישב במקומו. הנער תחזיר אותו בחזרה שיעלה עם האחים שלו. ושאלה אחרונה, לפני שאנחנו ממשיכים, עוד דבר אחד שעכשיו אני נזכר עוד שאלה. למה הוא קורא לו באמת נער? המשורר אומר, הילד בן 30, נכון? נכון, הילד בן 30. לא, ילד לא בן 30. 30 זה כבר לא ילד. הוא אבא ל10 ילדים. אתה קורא לו נער?
האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, אומר יוסף הצדיק. יוסף הצדיק קורא לו איש. יהודה קורא לו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתנו. זה נער זה? זה לא נער, זה כבר איש גדול. איש בן 30. הוא כבר יכול להיות שר בממשלת ישראל. בן 30 הוא יכול להיות אדם גדול. ובן 30 זה בן 30 לכוח, עכשיו הוא בשיא כוחו. מה נער? נער זה ילד קטן. אז באמת, יש דבר מעניין. הגמרא אומרת מסכת סוטה, זה ראיתי בשם שמואל אומר, הגמרא אומרת מסכת סוטה, שיהודה קידש שם שמיים בגלוי, זכה שכל שמו זה י' כ' ו' כ'. יהודה יש לו את כל השם של הקדוש ברוך הוא בשם שלו. למה? כי הוא קידש שם שמיים בגלוי. היכן קידש שם שמיים בגלוי? שתי גמרות, גמרה אחת בסוטה י', גמרה אחת בסוטה למד ו'. גמרה אחת אומרת שזה מצד שהוא, אצל מעשה תמר, שהוא אמר צדקה ממני, הוא עומד קבל העם והעולם וכולם מסתכלים לראות מה יגיד יהודה, ויהודה אומר צדקה ממני. אמר, קידש שם שמיים בגלוי. וגמרה שנייה אומרת שהוא קפץ למים ראשון בקריאת ים סוף. נחשון בן עמינדב קפץ ראשון למים בקריאת ים סוף. קידש שם שמיים בגלוי. לכן זכה שכל שמו של הקדוש ברוך הוא יהיה בתוכו. יוסף אומר את הגמרא שקידש שם שמיים בסתר. מה זה בסתר? באה אליו אשת פוטיפר ורוצה לעשות איתו עבירה. במשך הרבה זמן, לא ביום אחד. כל יום מישהו רוצה, היא מנסה לשכנע אותו, אבל אף אחד לא רואה. אף אחד לא רואה. והוא קידש שם שמיים בסתר. הוא קידש שם שמיים בסתר, לכן הוסיפו לו אות אחת משמו של הקדוש ברוך הוא בשמו. למה? כתוב בתהילים, עדות ביוסף שמו. למה ביוסף? עדות ביוסף. לא, הוסיפו לו עוד אות ה' משמו של הקדוש ברוך הוא. זכה ושמו של הקדוש ברוך הוא עליו. אבל יהודה כל השם. אצל יוסף רק אות אחת. כי יוסף קידש שם שמיים בסתר. יהודה קידש שם שמיים בגלוי. יש פה איזו בחינה ששתי דרכים בעבודת השם אצל יהודה ויוסף. יהודה זה דרך של מלכות. מלך, מה הגדר שלו? מלך פורץ לו גדר. מלך, המציאות שלו זה לבוא, זה בלי לא להתחבות אחרי משהו. המהות שלו זה אני פה, אני המלך. מלכות היא באה לידי ביטוי כאשר אדם עושה מעשה של מלכות. עושה מעשה של מלכות. פורץ לו דרך ופורץ לו גדר, לעשות לו דרך, עושה מה שהוא רוצה. איך אומר להם שמואל שם לעם ישראל? אומר להם, את בנותיכם ייקח לו לשפחות, ואת השדות שלכם הוא ייקח את הכל, כי זה מלך. מלך הוא לא הולך מתחבא. מלך לא מתחבא. מלך מגיע בגלוי. זה מציאות של מלכות. מלכות זה גילוי. יוסף, הוא מתנהג באסתר. מה זאת אומרת באסתר? כלפי חוץ אתה מסתכל על יוסף, מה אתה רואה? אתה רואה נער שמסלסל בשערו. אתה רואה נער שמה שמעניין אותו זה החיצוניות. ככה נראה לך כלפי חוץ. נראה לך כזה בחור חתיך, בן 17, לא, אסור להגיד את זה על יוסף הצדיק, כן? אני אומר את זה בעיניים שלנו. ככה נראה נער כזה מתאים, כזה נער, אבל בתוכו, בפנים, כשהוא נמצא בניסיון הכי גדול, כשהוא נמצא במקום לבד, כשהוא נמצא, דיברנו שבוע שעבר על יוסף הצדיק, כמה מהותו הייתה של צדקות, יראת שמיים בתכלית, והיא השם את יוסף, כל מקום שהוא הולך, הוא מגיע עם הקדוש ברוך הוא. יוסף הצדיק, הוא בגדר מקדש שם שמיים בסתר. הוא כלפי חוץ, לא נכנס עכשיו לאיזה מלחמות עולם, הוא לא זה, הפוך, הוא מגיע בהסתר פנים, הוא דוגל בשיטה של לא לבלוט, ולעשות עכשיו איזה פעולה שתראה שאתה, יהודה בדיוק הפוך ממנו, זה שתי הפכים שונים. זה שתי הפכים שונים. גם קצת במהות של החיה שהמשילו אותם, יהודה הוא גור אריה יהודה, נכון? יהודה זה אריה. אריה הוא לא מתחבא. לא תראה את האריה מתחבא. האריה הוא בא כמו מלך. הוא מגיע לכל מקום ככה במלכות. השור הוא אחד שלא מחפש לעשות בלגן. יוסף הוא שור. שור הוא חזק מאוד. שור יכול לנצח אפילו אריה. במציאות, בטבע, יש שור חזק, שור, יש דברים גדולים. באפריקה שם השברים, איך קוראים להם? תאו, הם יכולים לנצח אריה. יכול להעיף את האריה באוויר.
אבל הוא מטבעו, הוא לא מחפש בלגן, הוא מחפש ללכת בצידי דרכים, להסתיר את עצמו. יוסף הצדיק נמצא במצרים, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ודאי וודאי שיוסף הצדיק כל דבר מדבר בשמו של הקדוש ברוך הוא. אבל יוסף הצדיק כביכול מתאים את עצמו במראה החיצוני. כתוב גם כן שבת הבאה נקרא שמנשה ואפרים מגיעים ליעקב, יעקב הנה שואל מי אלה? מה זה מי אלה? כי יוסף לא הלביש אותם עכשיו כמו חרדים מבני ברק. אמר, הם נמצאים במצרים, הלביש אותם ככה כמו מצרים, אבל הפנימיות שלהם הייתה פנימיות של צדיקים. אנחנו יודעים שמנשה, כשיהודה התחיל להשתולל, אז יוסף אמר למנשה, תראה לו שאנחנו לא פריירים, שאנחנו לא חלשים. אז כתוב שמנשה לקח אבן אחת ושבר אותה לרסיסים, ויהודה ראה את הכוח שלו, אמר, זה כוח של בית אבא, זה לא כוח רגיל, זה לא גיבור רגיל, זה גיבור מיוחד. זאת אומרת שמנשה, במציאות שלו הפנימית, הוא צדיק גדול. כמובן גם אפרים, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. אבל כלפי חוץ, אומר יעקב, מי אלה? מי אלה? למה? כי כלפי חוץ הם לא נראים, הצדקות שלהם לא בולטת החוצה, הצדקות שלהם היא פנימית. שתי דרכים בעבודת השם. יש דרך של לעבוד את הקדוש ברוך הוא בריש גלי, ויש דרך של לעבוד את הקדוש ברוך הוא ככה בפנים. יהודה ויוסף, שניהם נלחמים על המהות של עם ישראל, איך עם ישראל צריך להיות. יהודה ויוסף, המלחמה שלהם היא לא מלחמה אישית. היא לא מלחמה פשוטה כמו שאנחנו רואים. כתוב, חז"ל אומרים שהמלאכים ירדו מן השמיים לראות את שני המלאכים האלה מתווכחים. בוויכוח הזה של ויגש אליו יהודה, כתוב בחז"ל שהמלאכים ירדו מלמעלה לראות את מה זה נראה לכם סרט? באים לראות סרט? לא, באים לראות את המלחמה, מי מנצח במלחמה הזאת. מה כל כך מעניין? יש פה שתי אנשים מתווכחים, מישהו ייתן מכה, מישהו ינצח, מישהו... אומר, לא, המלחמה שלהם זה מלחמה שקובעת על כל העתיד של עם ישראל. ובנימין הוא סוג של צומת. למה בנימין הוא סוג של צומת? בנימין, קודם כל, כתוב בזוהר הקדוש, שבנימין החליף את יוסף. יוסף היה צדיק יסוד עולם. ברגע שביוסף ירד למצרים, מי הוא הצדיק יסוד העולם הבא אחריו? זה בנימין. הגמרא בברכות אומרת שבנימין הוא אחד מארבעה שנכנסו, בנימין בן יעקב, אחד מארבעה שנכנסו שמתו בעטיו של נחש. אחד מארבעה שמתו בעטיו של נחש. עטיו של נחש זאת אומרת שהוא לעצמו לא היה לו שום חטא. הוא היה נקי לחלוטין. לא היה לו שום חטא. ככה בנימין. ובנימין הוא נעמד במקום יוסף. לכן אומר יהודה לבנימין, איך הוא קורא לו? איך אעלה אל אביו והנער. כי מי נקרא נער? יוסף. כתוב אצל יוסף, איך קוראים ליוסף? וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה, היה רועה את אחיו בצאן, והוא נער את בני וילה. ההגדרה של יוסף, והוא נער. מי נכנס תחת יוסף? בנימין. לכן בנימין נקרא נער. לא בגלל שהוא צעיר, אלא בגלל שבמהות שלו הוא נכנס במקום יוסף הצדיק. אז בנימין הוא בא לסמל את המהות של עם ישראל. אבל יותר מזה, כתוב שכאשר יוסף מתוודע לאחיו, אז מה כתוב? ולא יכול יוסף להתאפק וכולי, ואז כתוב, ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. מה קרה פה? לכל האחים וינשק לכל אחיו ויבק עליהם. אבל אצל בנימין יש פגישה מיוחדת. מה הפגישה המיוחדת? אז רש"י כבר מביא את המדרש. המדרש אומר שיוסף הצדיק בוכה על צווארי בנימין. למה? כי אצל בנימין יש את בית המקדש. בנימין, בחלקו של בנימין יהיה בית המקדש. ושתי בתי מקדשות עתידים להיחרב בחלקו של בנימין, ולכן כתוב על צווארי. צווארי זה לשון רבים. מה זה צווארים? יש לבן אדם כמה צווארים? יש לבן אדם צוואר אחד. למה כתוב צווארי בנימין אחיו? אומר כי בנימין יש לו שתי בתי מקדשות, ובית המקדש נקרא צוואר, כמגדל דוד צווארך, בנוי לתלפיות, שזה בית המקדש, שהוא נקרא צוואר. למה הוא הצוואר? הוא המחבר אותנו, את העולם התחתון עם העולם העליון. הצוואר זה החלק שמחבר את המוח, את הראש, את הכוח המחשב של האדם עם כוח העשייה שזה הגוף.
גם בית המקדש הוא המקום שמחבר בין העולם העשייה לעולם למעלה. לכן כמגדל דוד צווארך. צווארך זה בית המקדש. אומר, בוכה יוסף הצדיק על צווארי בנימין אחיו. הוא בוכה על שתי הצווארים, על שתי הבתי מקדשות שעתידים להיחרב בחלקו של בנימין. ובנימין בכה על צוואריו. צוואריו, אומרים המפרשים, זה לא לשון רבים. זה כמו בעליו, כמו אדוניו. זה לא כמה אדונים, זה האדון שלו. אז הצוואריו זה הצוואר שלו. אז הוא בכה על צוואריו, ובאמת שם למה רק משכן שילה. משכן שילה עתיד להיות בחלקו של יוסף, ושם עתיד להיחרב. בנימין הוא לא סתם עוד אח. הוא האח שאצלו יש את בית המקדש. אם אתה משנה את השליטה בבית המקדש, אם אתה משפיע בעבודה שלך על בית המקדש, אתה משפיע על כל עם ישראל. אם אתה מצליח להנחיל דרך של יהודה בבית המקדש, אז הדרך של יהודה היא תהיה הדרך. אם אתה מנחיל את הדרך של יוסף בבית המקדש, אז הדרך של יוסף היא הדרך. וזה הוויכוח בין יוסף ליהודה. זה המחלוקת בין יוסף ליהודה. האם הדרך היא כמו שיהודה בריש גלי, לבוא ככה וכמו מלך, או הדרך של עם ישראל היא דווקא לא לבוא בריש גלי, אלא ללכת לקדש עם שמיים בסתר. אנחנו רואים ששתי הדרכים נכונות. איך אנחנו רואים ששתי הדרכים נכונות? כי גם יהודה זכה ששמו של הקדוש ברוך הוא יהיה בו, וגם יוסף זכה ששמו של הקדוש ברוך הוא יהיה בו. אמנם אצל יוסף זה רק אות אחת, אצל יהודה זה מציאות שכל השם שלו. מצד אחד, מצד שני, אצל יהודה זה אמא שלו בחרה לו את זה כבר כשנולד. אצל יוסף היה שינוי שהקדוש ברוך הוא הוסיף לו עדות ביוסף שמו. הוסיף לו את ההי הזאתי שהיא תוספת שלא הייתה אצלו מההתחלה. ודבר מעניין, המדרש אומר, וזה עוד טיפה הסבר לדברים. המדרש אומר שבנימין, כשמצאו אצלו את הגביע, אז האחים שלו רואים את הגביע אצל בנימין, עוגמת נפש נורא, אכזבה נורא, ואז הם מתחילים לומר לו, אתה גנב בן גנבת. תראו, המדרש אומר, זה משהו מדהים. אומרים לו, אתה גנב, הנה, ומצא הגביע במתח הבנימין. כיוון שנמצא הגביע, אמרו לו, מה גנבת? בר גנבת. מה גנבת? אתה בן של גנבת אתה. למה? אמא שלך גם גנבה את הטרפים. מסבא לבן. ואתה הולך בדרכה של אמא שלך. מה אנחנו היינו אומרים? טוב, פדיחה, תפסו אותי בכלכלתי. מה אומר בנימין? זה מדהים מה שהוא אומר. אמר להון, גברה די יוסף יש כאן? יש פה את זה שמחר את יוסף, אולי אתם רוצים למכור אותי גם כן? יש שעירים יש כאן? כתוב שהם לקחו שעיר עזים ושחטו ושמו את הדם שלו. אתם רוצים אולי לקחת את הכותונת שלי, לשים עליו דם כמו ששמתם אצל יוסף? אחים שמכרו אחריהם, יש לכם על מה לדבר איתי בכלל? אתם באים אליי, אומרים לי גנב בן גנבת? זאת אומרת, בנימין, לא כמו שאנחנו לפני רגע הצגנו אותו כזה שקט ולא מדבר. נתן להם, שתקו לו, יכולים לענות לו. יכולים לענות לו משהו? חז"ל אומרים שיהיה השפה. למה האבן של בנימין היא האבן בחושן, היא השפה? למה היא השפה? כי יש פה. הוא לא גילה, אפילו שהוא ידע שמכרו האחים את יוסף, הוא לא גילה. לא גילה לו לאבא שלו, ולא גילה לאף אחד. הוא ידע שהם מכרו את יוסף. הוא לא גילה. אז זאת אומרת, בנימין חיפה עליהם. כתוב שאחד השמות שבנימין קורא לילדים שלו, הוא קורא לכל הילדים שלו, הוא קורא להם על יוסף. הוא מספר את זה ליוסף. בשעה שעמד יוסף עם בנימין, שאל אותו, היית לך בנים? יש לך בנים? אמר לו כן. אמר לו כמה? אמר לו 10 מניין. אמר מה השמות? אמר לו היה לי אח אחד, והיו מעשיו נעים ונעימים, ונשבע ממני, והוצאתי להם שמות לשם המאורע שלו. בנימין מיום שיוסף הצדיק הלך, הראש שלו אצל יוסף. והוא קורא לילדים שלו שמות על שם יוסף. בלע שנבלע ממני. בכר שהיה בכור לי. אשבל שנשבע ממני. גרה שגר בארץ אחרת. הוא יודע שהוא גר בארץ אחרת, אתה יודע, אולי הוא מת, הרי אמרו לאבא טרוף יוסף. הקרנה, הקטונת בנך, הוא ידע, הוא מכיר את הסיפור. נעמן שהיו מעשיו נעים ונעימים. אחי שהיה אחי ודאי, זאת אומרת היה אח שלי משתי הצדדים, גם מאבא גם מאמא, בשונה מהאחים האחרים שהיו אחים שלי רק מאבא, אבל לא מאמא. וראש שהיה לי לראש והוא ראשן של אחים שנאמר לראש, תבואת לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. מופים שהיה יפה מאוד בכל דבר.
ושכל הלכות שמסרו שם ועבר ליעקב ומסרן לו ליוסף. חופים שלא ראה בחופתי ולא ראיתי בחופתו, ואני לא הייתי בחתונה שלו, הוא גם לא היה בחתונה שלי. זאת אומרת, כבר בנימין יודע שיוסף התחתן. ושחיפו עליו דברים ואמרו חיה רעה אכלתו. הוא אומר גם חיפו עליו, סיפרו כל מיני סיפורים, אמרו חיה רעה אכלתו. ולא אכלה אותו חיה, אני יודע. בנימין לא מדבר. והרד שהיה דומה לוורד, גם כתוב כי ירד אל בני אבל שאולה. זאת אומרת, בנימין קורא לכל הילדים שלו על שם יוסף, הוא יודע את מחירת יוסף, הוא מכיר את הסיפור של מחירת יוסף, וכאשר באים האחים ואומרים לו גנב בן גנבת, הוא אומר, אני גנב בן גנבת, אתם לא מתביישים? אולי אתם רוצים להביא פה איזה שעיר עזים, לחתוך, לשים את הדם שלי בתוך, את הכותונת שלי בתוך הדם, ולהביא לאבא, להגיד לו, הקרנה, הכתונת בן חי, כמו שעשיתם אצל יוסף? אולי אתם רוצים למכור אותי למצרים, כמו שמכרתם את יוסף? איך אתם בכלל מעיזים לומר לי גנב בן גנבת? זאת אומרת, בנימין יודע לתת מלחמה השערה, יודע להחזיר מלחמה. ואז האחים באמת לוקחים את המוסר שלו וממשיכים עם זה הלאה. יהודה, חז"ל אומרים, כל הסיפור פה שיהודה עושה, ויגש אליו יהודה, אתה יודע למה הוא רוצה לעשות את כל זה? הוא רוצה לפייס את יוסף, אבל הוא בעיקר רוצה לפייס, אתה יודע את מי? את בנימין. הוא קיבל את המוסר, יהודה מיד הבין את המסר, אומר, הילד הזה כועס עליי. הילד הזה יש לו איתי חשבון פתוח. הוא חושב שאני, יש לי משהו נגד יוסף. והוא חושב שאני, אומר, אני רוצה להראות לו, שאם היה פה אח שלו, גם הייתי מוסר את נפשי עליו, כמו שאני מוסר את נפשי עכשיו עליך. ולכן יהודה ברגע אחד משנה את כל הפזה. ויגש אליו יהודה. יהודה אומר, אתה רוצה רק את בנימין? אני לא אתן לך לקחת רק את בנימין. אני אלחם מלחמת חורמה, בנימין אתה לא תיקח. אני פעם אחת הייתי. הפעם אני לא טועה. הפעם אני הולך להילחם מלחמת חורמה. וכל זה למה? לא בשביל יעקב אבינו. כל זה בשביל לפייס את בנימין. גם הערבות שהוא לקח על בנימין, כשהוא אמר לאבא שלו, אנוכי הערבנו מידי תבקשנו אם לא אביא אותי ואליך והצגתיו לפניך וחטאתי להביא כל הימים, זה היה בשביל שבנימין, הוא לא ילד, הוא בן 30 אמרנו. הוא רוצה להראות לבנימין, אל תחשוב, אני איתך, אני גם על יוסף הייתי מוסר את הנפש. גם אם עכשיו היה פה אחיך יוסף, הייתי מוסר עליו את הנפש. טעיתי פעם אחת, מכרתי את יוסף למצרים, טעיתי, לא הייתי צריך למכור אותו. ואני אומר לך שלא רק שטעיתי, ואני סתם אומר טעיתי, אלא אני מוכן למסור את הנפש עליך כדי להראות לך שככה הייתי מוסר גם על אחיך. וכל זה למה? כדי להשפיע על בנימין שהדרך של יהודה היא הדרך הנכונה. המלאכים יורדים מן השמיים לראות את המחלוקת בין יוסף ליהודה. מה זה כל כך מעניין? מעניין מאוד. כי יוסף ויהודה נלחמים לא על עכשיו מי צודק פה בוויכוח המינורי הזה של בנימין. אלא על מה הם מתווכחים? הם מתווכחים על הדרך של עם ישראל. איך יהיה בית המקדש? בנימין הולך לשלוט בבית המקדש, איך הולך להיות הדרך שלו? בנימין הזה שהוא צדיק שנפטר בביתו של נחש, בנימין הזה איך יהיה הדרך שלו? ותראו דבר מעניין, אמרנו למה הוא נתן לו 5 חליפות שמאלות, נכון? אמרנו בגלל מרדכי היהודי. תראו דבר מעניין. אסתר, היא מאיזה שבט היא? שבט בנימין. מרדכי, כתוב עליו, איש יהודי היה בשושן הבירה. איש יהודי, מה זה יהודי? יהודה. ושמו מרדכי בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני. חז"ל אומרים במסכת מגילה, שהוא היה גם משבט יהודה וגם משבט בנימין. ויש ויכוח בין האנשים, אלה אומרים הוא משבט יהודה, אלה אומרים משבט בנימין. כתוב שויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא ברחוב העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ותשלח אסתר בגדים להלבישו. היא שולחת לו בגדים. תגידי, מרדכי חסר לו בגדים? מה את שולחת לו בגדים? אסתר שולחת בגדים למרדכי להלביש אותו. נראה לך שלמרדכי חסר בגדים? מרדכי איש חשוב, מראשי הסנהדרין. אתה חושב שמרדכי אין לו בגדים? צריך לשלוח לו בגדים? את לא מבינה שאם הוא קרא בגדים, כנראה שקרה משהו, הוא עושה את זה בכוונה, יש פה איזה אקט שהוא רוצה לעורר פה את עם ישראל לזעקה ולתפילה וליום... למה היא שולחת לו בגדים? אסתר היא בראש של יוסף הצדיק. היא בראש, אנחנו לא צריכים לעשות פה, אנחנו לא מלכים. כיוון שאנחנו לא מלכים, אנחנו צריכים לנהל את המלחמות שלנו באסתר. מה זה אסתר? אסתר פנים. בצורה שהיא לא גלויה. כמו שכתוב אצל יוסף, שקידש שם שמיים בסתר. אסתר נכנסת לתוך ביתו של אחשוורוש והיא מתפללת להשם. אלי אלי למה עזבתני? נכנסת לבית הצלמים ואומרת אלי אלי למה עזבתני. רוח הקודש, איפה נעלמה לי רוח הקודש?
אסתר היא מגיעה ממקום של אסתר פנים. מרדכי הוא גם איש יהודי. הוא אומר, אני קורע את בגדיי, אני יוצא למלחמה על השער של המלך, אני לא מפחד, אני יהודה. ומה זה יהודה? יהודה זה אריה. אריה הולך לעשות מלחמות, ויגש אליו יהודה. מי מפחד? אותך 10 כמוך אני שם. למה? אם אני מאמין בצדקת הדרך, אני הולך איתה עד הסוף. שולחת לו אסתר בגדים להלביש אותו, מרדכי לא קיבל ולא קיבל. הוא לא קיבל. מה זה לא קיבל? אם חסר לך בגדים, מה נפשך? יש לך בגדים, לא חסר לך לא. אומר גברת, את חושבת באסתר פנים, אני חושב בריש גלי. אני חושב לעשות עכשיו מלחמה, לזעזע פה את העולם. אני הולך בקו של יהודה, את הולכת בקו של בנימין. בקו של יוסף. בקו של יוסף של אסתר פנים. קידש שם שמיים בסתר. אבל אנחנו קידשנו שם שמיים בגלוי, זכינו לשם יהודה. יש שם שם י' כו' כ'. זה המציאות שלנו. וזה הוויכוח בין מרדכי לאסתר. אומר לה מרדכי לאסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. אומר לה, מה את חושבת? שאת תחי באסתר פנים כל החיים וזה מה שיציל אותך? לא, את צריכה לפעמים אין מה לעשות. לפעמים אין ברירה. צריך לקום ולצאת למלחמה כמו אריה. מי קפץ מארץ ישראל לבוא לעזור ליהודה? חושים בן דן. נכון? איך ממשילים את דן? דן, גור אריה יזנק מן הבשן. דן הוא גם באותה בחינה. הוא גם בא להילחם במלחמה של אריות, מלחמה של מלכים. הוא בא כמלך. וזה הוויכוח של יוסף ויהודה על בנימין. לעתיד לבוא, אומר לו יוסף לבנימין, אתה מקבל 5 חליפות שמאלות. למה אתה מקבל 5 חליפות שמאלות? כי מרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותחיר בוץ וארגמן. מתי זה קרה? מתי נתן לו יוסף את 5 חליפות? אחרי שלא יכול יוסף להתאפק. אחרי שיוסף מתוודע לאחים. מה שכנע את יוסף להתוודע לאחים? מה היה בסיפור הזה ששכנע את יוסף להתוודע לאחים? אתה יודע מה היה? כשהוא הבין שיהודה יש לו אחיזה ברוחניות. יש ליהודה, יש צדק עם יהודה. הוא הבין שלא הוא צודק ב100% ולא יהודה צודק ב100%. אלא הדרך היא שצריך להיות את שני הדרכים ביחד. צריך להיות גם דרך של גילוי וגם דרך של אסתר. צריך שתי הדרכים ביחד. יש זמן מסוים שבו הדרך צריכה להיות מלחמה בצורה גלויה, ויש דרך שצריך להיות באסתר פנים. יש פעמים שצריך להיות באסתר, יש פעמים שצריך להיות בגלוי. גם בבית המקדש, יש לך את הלוויים. הלוויים, מה הם עושים? מה העבודה של הלוויים? מה עושים הלוויים? רבי ראובן. שרים, מה זה שרים? זה בקול. שירת הלוויים, זה משהו בקול. זה בריש גלי. מה עושים הכהנים? עבודת הקורבנות, אבל עיקר עבודת הקורבנות היא במחשבה. הרי אם הכהן חשב מחשבת חוץ לזמנו, הוא חייב כרת. חוץ למקומו, חוץ לזמנו פיגול וחייב כרת, וחוץ לזמנו זה פסול ולא חייב כרת, אבל... אז זאת אומרת שהעיקר העבודה של הכהנים הזה פנימית, היא לא עבודה חיצונית. העבודה החיצונית של הלוויים, הלוויים זה בריש גלי. אתה רואה שגם בבית המקדש יש את שתי הדרכים. גם דרך של עבודה בריש גלי וגם עבודה של אסתר פנים. לכן בנימין ויהודה הם כל הזמן ביחד. כי יהודה לקח ערבות על בנימין לכל אורך הדרך. ובנימין ויהודה יושבים אחד ליד השני. איך הסדר בחלוקה של ארץ ישראל? תסתכל, יהודה בדרום, שמעון גם איתו בדרום, למטה. שמעון זה סיפור בפני עצמו, אבל יהודה, הוא מגיע עד ירושלים, כולל ירושלים, חלקים מסוימים בירושלים, אפילו לשון אחת יוצאת ממנו ונכנסת עד המזבח. יהודה, אחר כך בנימין, מי בא אחריו? יוסף. זאת אומרת, בנימין נמצא בתווך בין יהודה לבין יוסף. לא רק בסיפור הזה של ויגש אליו יהודה, אלא בנימין נמצא בסיפור הזה בין יהודה ליוסף לדורות. זה התווך, זה הסנדוויץ' פה. מצד אחד יש את יהודה שמושך לגור אריה יהודה, מצד שני יש את יוסף שהוא שור. יוסף אומר לא, מלכות שלנו היא מלכות באסתר פנים, קידש שם שמיים בסתר, הוסיף לו הקדוש ברוך הוא אות ה'. ולכן כל הסיפור הזה, כל הוויכוח הזה, הוא לא באמת ויכוח לא על גביע ולא על כסף ולא על מחירת יוסף. על מה הוא הוויכוח באמת? הוויכוח הוא מה קורה עם בנימין. בנימין הוא במקומי, אומר יוסף הצדיק. הוא עומד במקומי, כמו שאמרנו בשם הזוהר. כיוון שהוא עומד במקומי, זאת אומרת שהוא היום המשפיע הגדול בעם ישראל. מה שבאמת קרה, שמבני רחל מי נשאר? בנימין. מבני לאה מי נשאר? יהודה ולוי. יש לנו כהנים וחלק משבט יהודה ומשבט בנימין. זה מה שנשאר. אז זאת אומרת, המציאות היא שבעם ישראל, בנימין הוא יהיה במקומי, במקום יוסף הצדיק. אני חייב להשפיע על הדרך שלו. אומר לו יהודה, אדוני,
אני לא מסכים איתך, אני נלחם על זה. ולכן אומרים חז"ל, הנה המלכים נועדו עברו יחדיו, הנה המלכים זה יהודה ויוסף, עברו יחדיו. אנחנו נקרא בהפטרה, מה קוראים בהפטרה? כך, איך כתוב שם, כך... אין פה הפטרה. הנה. כתוב בהפטרה, אנחנו קוראים הפטרה בפרשת יחזקאל, ואתה בן אדם, קח לך עץ אחד, וכתוב עליו ליהודה ולבני ישראל, חבריו. ולקח עץ אחד, וכתוב עליו ליוסף, עץ אפרים, וכל בית ישראל חבריו. וקרב אותם אחד אל אחד, לך לעץ אחד, והיו לאחדים בידיך. מה רוצה יחזקאל? אומר יחזקאל, יש שיטה אחת של יהודה, יש שיטה אחת של יוסף, לעתיד לבוא שתי השיטות האלה מתחברות לאחד. למה יש לנו משיח בן יוסף? יש לנו משיח בן דוד. יש לנו משיח מיוסף, יש לנו משיח מיהודה. המחלוקת הזאת היא באים המלאכים ורוצים לראות את המחלוקת, רוצים לבוא לראות. השבטים אומרים אנחנו לא מתערבים. איפה כל השבטים? איפה שמעון ולוי שהפכו את שכם? הם לא יכולים להגיד איזה מילה אחת, לא אומרים כלום. כי פה הוויכוח הוא על בנימין. הוויכוח פה הוא על בנימין עצמו. לכן תשימו לב, ברגע שיוסף רואה, שיהודה אומר לו כי עבדך ערב את הנער ממביא לאמור, אם לא אבינו אליך וחטאתי להביא כל הימים, אומר לו, אני לקחתי את הנער, אני ערבתי עליו, אני אחראי עליו, אני לא אוותר לך על זה. פה יהיה מלחמה עד הסוף, כי אני לקחתי את הערבות עליו, הייתי לוקח גם את הערבות עליך. ככה הוא משכנע את בנימין, וככה אבל עכשיו הוא משכנע גם את יוסף. והוא אומר לו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי פן ערב הרע אשר ימצא את אבי. אומר, הדרך שלך יוסף הצדיק היא דרך אחת, יש גם את הדרך שלי. כאשר יוסף הצדיק מבין שיש את שתי הדרכים, ולא יכול יוסף להתאפק. אמר, עכשיו הוציאו כל איש מעליי, ואומר, אני מתוודע על הדבר הזה, אני מודיע את הדבר הזה. כי למה? כי יש פה שתי דרכים. דרך אחת של ללכת למלחמה בריש גלי, ודרך אחת של הסתר פנים. ללמדך שגם לדורות, שתי הדרכים הללו קיימות בעבודת השם. יש דרך של עבודת השם שאדם עושה בצורה שהיא לא מתבייש בשום דבר. יוצא ויגבה ליבו בדרכי השם. הולך, זה הדרך כמו יהודה. ברגע שטעיתי, צדקה ממני. מה יש להתבייש? ואני הולך, אומר את זה בריש גלי. צריך לקפוץ לים ראשון, אני קופץ לים ראשון. צריך לצאת למלחמה מול יוסף, אני אצא. צריך לצאת למלחמה מול פרעה, אני אצא למלחמה מול פרעה. אין בעיה, הכל בצורה נחרצת. ומצד שני יש את הקו של יוסף הצדיק, שיוסף הצדיק קידש שם שמיים בסתר, שהפנימיות שלנו צריכה להיות חזקה מאוד. לא רק להשקיע רק בחיצוניות, אלא גם את הפנימיות. צריך לעבוד את שתי הדברים ביחד. אנחנו נמצאים בדור שבעזרת השם, הדור הזה יש בו את שתי הדרכים, גם את הקידוש שם שמיים בסתר, וגם את הקידוש שם שמיים בגלוי, ונזכה בעזרת השם, והיה לאחדים בידיך, נזכה גם למשיח בן יוסף, וגם למשיח בן דוד, ומהרה בימינו חזקים וברוכים.